אני רוצה לקרוא מהספר הטוב ביותר בעולם, הספר להצליח בכוח המחשבה, ספר שאותו אני כתבתי בעמוד 43, והנושא הפעם הוא אין דבר העומד בפני הרצון. האם באמת זה נכון? ומתי זה נכון? כי הטיפשים, לדוגמה הדתיים, נגיד, הם, כל מה שחז"ל אומרים להם זה נכון. אם מישהו, אם בתורה כתוב אין דבר עומד בפני הרצון, מבחינתם זה נכון. כן, הם אפילו לא שואלים האם זה נכון, אולי זה נכון, אולי זה לא נכון. כמו שאותו שטן בא בהר סיני ליהודים ואמר להם, יש לי תורה לתת לכם, אתם רוצים אותה? אמרו, נעשה ונשמע. לא שאלו מה כתוב, מה לא כתוב. כמו פסיכים, אמרו, נעשה ונשמע, בלי לבדוק. קודם כל נעשה, אחר כך נשמע מה אתה רוצה שנעשה. זה דפוס חשיבה של אנשים משוגעים. ולכן כמובן היהודים כבר סובלים 3,000 שנה בגלות. אז בכל מקרה, במקורותינו מובא, אין דבר עומד בפני הרצון. עכשיו, הטיפשים לא שואלים האם זה נכון או לא, הם שואלים, הם מבחינתם זה נכון, והם רק שואלים איך אפשר ליישם את זה, איך אפשר ליישם, כן? אבל בן אדם שהוא חכם, הוא שואל את עצמו רגע אחד, האם זה בכלל נכון? האם באמת אין דבר עומד בפני הרצון? אותו דבר לגבי כל מחשבה ומחשבה שיש לאדם, כי גם החילונים הם טיפשים בדיוק כמו הדתיים, הם יש להם אמונות בראש, לדוגמה קדושת החיים, הם מאמינים שהחיים זה דבר קדוש, אנשים מביאים ילדים בשביל להתרבות, כל מיני מחשבות כאלה, ואף אחד לא עוצר משהו, רגע, האם זה באמת נכון, האם באמת צריך את הדבר הזה או שלא צריך את הדבר הזה? ואדם שרוצה לחיות טוב באמת צריך לצאת מהשקרים שלו וצריך לשאול את עצמו מה האמת, האם באמת הדבר הזה נכון או לא? והפעם אנחנו בעצם נבדוק את הנושא של אין דבר עומד בפני הרצון. האם באמת אין דבר עומד בפני הרצון? דרך אגב, יש פה שקר מאוד רציני, כי מצד אחד הדתיים עצמם אומרים, הרי מי אמר אין דבר עומד בפני הרצון? הרי זה אמרו חז"לנו, הטיפשנו זיכרונם לברכה, אמרו בפרקי אבות, אין דבר עומד בפני הרצון. אבל מצד שני הם אמרו שיש הרבה דברים שאתה לא יכול לעשות. לדוגמה, אתה לא יכול להבין מי זה אלוהים, אתה לא יכול לראות את אלוהים. נגיד משה רבנו, הרב של היהודים, רצה לראות את אלוהים. אלוהים אמר לו, אתה לא יכול לראות אותי, לא אינני אדם וחי. האם הוא הצליח לראות אותו? הוא לא הצליח לראות אותו. מה זה אומר? שהוא לא רצה מספיק, ואז הוא אומר שהוא פושע כמו כולם, או שבאמת יש דבר עומד בפני הרצון. משה רבנו לדוגמה, הוא רצה להיכנס לארץ ישראל, אבל הוא לא נכנס לארץ ישראל. מה זה אומר? שהוא לא רצה מספיק? או זה אומר שבעצם יש דבר עומד בפני הרצון. מה האמת? כי מה שאני בעצם בא לומר, זה שכל אחד ואחד בעולם חושב שיש דבר עומד בפני הרצון. כי יש הרבה דברים בעולם שאנשים בטוחים שזה אין שום אפשרות לעשות. כמו לדוגמה, להבין את המציאות בשלמות, להבין את האמת האובייקטיבית של המציאות. יש הרבה דברים בעולם שאנשים פשוט משקרים את עצמם ואומרים, זה אין אפשרות. ועכשיו נדבר על הנושא של אין דבר עומד בפני הרצון. אז האם באמת אין דבר עומד בפני הרצון? ואם כן, מתי זה נכון? תשובה, אכן אין דבר עומד בפני הרצון. מצד האמת, אין דבר עומד בפני הרצון. כל דבר בעולם שאותו ירצה האדם בשלמות, הוא יוכל להשיג אותו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אין דבר עומד בפני הרצון פירושו. גם אם תרצה שכדור הארץ יסתובב במהירות אחרת, גם אם תרצה שהשמש תזוז שמאלה, מה שאתה רוצה, אין דבר עומד בפני הרצון. כל מה שאתה רוצה, בידך הבחירה לשנות אותו. מצד האמת, האדם, מה שאלוהים יכול לעשות, גם אתה יכול לעשות. אין שום הבדל בשום דבר. אבל, בתנאי אחד, והוא שאל האדם להרכז ולמקד את כל כוח הרצון שלו רק בנקודה אחת. כאשר האדם רוצה משהו, ותוך כדי זה יש לו עוד רצונות אחרים שגם אותם הוא רוצה, הרי שלא כל כוח הרצון שלו מוקד בדבר אחד, ולא בהכרח שהרצון שלו יתממש. מה זאת אומרת? בפועל מה אנחנו רואים? שככל שאדם רוצה דבר יותר, כך הוא בעצם מגדיל את הסיכוי שהדבר הזה יקרה יותר. זה לא צריך להיות גאון גדול כדי להבין את זה. ככל שאתה רוצה יותר משהו מסוים, כך אינסטינקטיבית אתה עושה יותר פעולות כדי להשיג אותו. אבל יש הרבה דברים שבן אדם רוצה ועושה הרבה פעולות, והוא לא מצליח להשיג אותם. לדוגמה, בני האדם מנסים, ניסו להמציא כנפיים שבן אדם יוכל לרחף באוויר, ולא מצליחים. הרבה דברים בני האדם מנסים לעשות ולא מצליחים. בני האדם מנסים להגיע לשמש, לא מצליחים להגיע לשמש. יש דבר עומד בפני הרצון. אי אפשר לעבור את מהירות האור וכל מיני תיאוריות כאלה ואחרות. והסיבה
שיש דבר העומד בפני הרצון, היא בגלל שהרצון של האדם לא מספיק חזק. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לא מספיק חזק? איך אפשר לבדוק אם הוא מספיק חזק או לא מספיק חזק? כי הנוכלים, כמו נגיד הדת, לדוגמה, אם אתה עושה מצוות ויזרקו אותך בסוף לגיהנום, תגיד, רגע, אבל עשיתי מצוות, למה זרקו אותי לגיהנום? אומרים, כנראה לא היית צדיק מספיק, אבל איך לבדוק? אי אפשר לבדוק. אין אפשרות, זה לא מדע מדויק, תמיד ימצאו לך משהו שאתה לא בסדר. אין אפשרות לבדוק את הדברים האלה, זורקים סיסמות שאין אפשרות לבדוק אותם. לעומת זאת, לגבי הנושא של אין דבר עומד בפני הרצון, יש דרך מדויקת לבדוק אותו. ומי שיכול לבדוק האם הוא באמת רוצה דבר מסוים כן או לא, זה האדם עצמו. מה זאת אומרת? האדם עצמו בחוויה האישית שלו, כאשר הוא אומר, אני מאוד רוצה משהו מסוים, אבל אני לא מצליח להשיג אותו. כאשר הוא רוצה את הדבר הזה, האם תוך כדי שהוא רוצה את הדבר הזה, יש עוד דברים שהוא רוצה אותם? קחו לדוגמה, נגיד את גלעד שליט. גלעד שליט ימצא עכשיו בשבי. מה אומרים שלא רוצים? להוציא את גלעד שליט מהשבי. האם הם מאוד רוצים להוציא אותו מהשבי? מאוד רוצים להוציא אותו מהשבי. אז איך זה יכול להיות שעד עכשיו הוא יצא מהשבי? הרי הם רצו להוציא אותו כבר כמה שנים ורוצים להוציא אותו, אז איך זה יכול להיות שעדיין תקוע בשבי? התשובה היא פשוטה. כי הם מאוד רוצים להוציא אותו מהשבי, אבל זה לא הרצון היחיד שלהם. יש להם עוד רצונות. יש להם רצון להישאר מוסריים, יש להם רצון להישאר נחמדים, יש להם רצון לא להסתבך בכל מיני דברים, יש להם רצון להתחשב בכל מיני רצונות אחרים, יש להם עוד רצונות. ברגע שיש לך רצון ויש לך עוד רצונות, אז אתה לא באמת רוצה את הרצון הזה באמת. זה הסימן אם אתה רוצה באמת או לא. בן אדם שירצה משהו מסוים באמת, הדבר הזה יקרה. לא משנה מה, מה שאתה רוצה יקרה, כל דבר, כל אחד שידבר מה הוא רוצה, אם הוא באמת ירצה את זה, זה יקרה, אבל לשם כך אתה צריך כל כולך לרצות, תכף מסביר איך אתה יכול באמת לרצות כל כולך איזה דבר מסוים, איך באמת בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא כל כולו ירצה את הדבר. אבל הדבר הוא פשוט, אם אתה רוצה משהו ואתה רוצה עוד דברים, אז אתה לא באמת רוצה אותו, כי הוא לא הרצון היחיד שלך, לא כל כוח הרצון שלך ממוקד עליו, אתה עדיין יש לך עוד סדרי עדיפויות בחיים. אם יש משהו שהאדם רוצה אותו יותר מכל, הוא גם להשיג אותו. למה? כי זה יותר מכל. זאת אומרת, יש עדיין דברים אחרים שהוא רוצה, אבל את זה הוא רוצה הכי הרבה. הוא עדיין לא באמת רוצה רק את זה. כאשר האדם רוצה משהו מסוים, איך אפשר לדעת אם הוא באמת רוצה את זה או לא? לפי הערך של שאר הרצונות. כאשר האדם רוצה דבר מסוים, אם יש לו רצון אמיתי וחזק, כל שאר הרצונות נעלמים לו. זאת אומרת, אין לו שום רצון. הרצון הזה כל כך חזק, הוא כל כך רוצה את הדבר, עד כדי כך שכל שאר הרצונות לא קיימים בכלל. זה לא שהוא רוצה דבר מסוים יותר מדברים אחרים. זה לא שהוא ממש רוצה איזה דבר. זה שהרצון היחיד שלו זה את הדבר הזה. שכל מה שהוא רוצה, כל מה שהוא רוצה, לא הוא הכי רוצה, כל הרצון שלו כולו זה רק דבר אחד. כאשר כל הרצון של האדם הוא לדבר אחד, אז הוא באמת רוצה. ולמה זה, למה רק אז? ואז הוא גם כן, אין דבר עומד בפני הרצון. ולמה רק כאשר כל הרצון של האדם ממוקד לדבר אחד, למה רק אז הוא באמת רוצה? כי אם האדם רוצה יותר מאשר רצון אחד, אם האדם אומר, אני מאוד רוצה להיות בריא, אבל אני גם רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה ככה, זה סימן שהרצון שלך הוא לא רצון פנימי. זה סימן שיש סיבה למה אתה רוצה את הרצון הזה, ואם יש סיבה למה אתה רוצה את הרצון הזה, אז אתה לא באמת רוצה אותו. לדוגמה, בן אדם מאוד רוצה להיות בריא. ולמה אתה רוצה להיות בריא? מאוד רוצה להיות בריא. למה אתה רוצה להיות בריא? כי אתה לא רוצה לסבול כשאתה חולה. זאת אומרת, אם אתה באמת רוצה להיות בריא? לא. אתה לא רוצה לסבול כשאתה חולה, אבל אתה לא באמת רוצה להיות בריא. הרצון שלך להיות בריא הוא ביטוי של הרצון שלך לא לסבול כאשר אתה חולה. מה אתה באמת רוצה? כאשר יש סיבה, הדרך של אדם לשאול את עצמו, האם אני באמת רוצה את הדבר הזה, כן או לא, איך אפשר לדעת? מאוד פשוט, פשוט תשאל את עצמך, מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצון שלי? מה הסיבה? למה אני רוצה את הרצון שלי? אם יש לך תשובה למה אתה רוצה את הרצון שלך, זה סימן שאתה לא באמת רוצה אותו, כי אתה בכלל רוצה משהו אחר. כאשר הרבה פעמים בן אדם בחיים אומר, כן, אני רוצה, אבל לא מצליח. רגע, ולמה אתה רוצה את זה? יש סיבה למה אתה רוצה, זה סימן שאתה לא באמת רוצה את הדבר. לעומת זאת, אם האדם מצליח להביא את עצמו למצב
שהוא באמת רוצה את הדבר, בלי סיבה אחרת, אלא זה מה שהוא רוצה, כי ככה הוא רוצה, את זה עצמו הוא רוצה, אז הדבר הזה מתגשם. מה זה נקרא רצון אלוהי? מה זה נקרא רצון אלוהי? רצון שהוא ללא סיבה מקדימה, שהוא ללא הגדרת טוב ורע. כאשר האדם חי בעולם שלנו, בעולם של טוב ורע, אז בעצם יש דברים, כל דבר שהוא רוצה, זה כדי שיהיה לו יותר טוב, זה טוב וזה רע, לכן אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. לעומת זאת, רצון אלוהי זה רצון שנובע ממקום ללא סיבה, שאין שום סיבה שקדמה לרצון הזה, וכאשר אלוהים רוצה משהו, זה רק כי ככה הוא רוצה, אין סיבה נוספת. למה הוא רוצה? כי ככה הוא רוצה, אין שום סיבה, כי הוא אלוהים, הוא יצר את הרצון של עצמו. הוא יצר את עכשיו, אפשר להגיד שהוא יצר את הרצון של עצמו ללא סיבה, שזה כבר נושא אחר, אבל בכל מקרה הבאנו הוא שמלך רוצה משהו כי ככה הוא רוצה, אין לו, הוא לא מוגבל. אם הוא מלך אמיתי, אם הוא לא מוגבל, אלוהים שזה מוגדר כישות בלתי מוגבלת, כשהיא רוצה, מאחר שהיא בלתי מוגבלת, ממילא זה אומר שהרצון שלה זה כי ככה היא רוצה, אין שום סיבה אחרת, כי היא מסיבה, אז היא כפופה לסיבות, אז הוא כבר לא אלוהים. בכל מקרה, זה הרעיון של רצון אמיתי. היתרון של אלוהים על האדם, זה שאלוהים באמת רוצה משהו. והאדם שרוצה משהו, הוא לא באמת רוצה את הדבר, הוא תמיד רוצה את הדבר בגלל איזה סיבה אחרת. לכן הרצון של האדם לא תמיד מתקיים. ומה המסקנה האופרטיבית? המסקנה האופרטיבית היא שאם אתה רוצה להפעיל את כוח הרצון שלך במוחלטות, להגיד אני רוצה ככה ושזה יהיה, לשם ככה אתה צריך באמת לרצות את הדבר הזה. ואיך לחזק את כוח הרצון? איך האדם יכול לחזק את כוח הרצון שלו? תשובה. על ידי זה שחושבים על הדבר שאותו רוצים בצורה כל כך חזקה, עד שמרגישים אותו בפועל. מה זאת אומרת? האדם צריך לשבת עם עצמו, ולהתבונן על מה שהוא רוצה. ואיך להרגיש את הדבר שאותו רוצים? על ידי שחושבים עליו בצורה מפורטת לפרטי פרטים, עד לרמה מפורטת של מציאות, ממש עם כל התחושות והרגשות. בן אדם שרוצה שהרצון שלו יתגשם, צריך כל כולו להיכנס לתוך הרצון שלו, ובעיקר הדבר שלו צריך להיכנס זה אל הסיבה של הרצון. האדם צריך לשאול את עצמו, למה אני רוצה את הדבר הזה ולרצות אותו יותר? למה אני רוצה את הדבר הזה ולרצות אותו יותר? האדם צריך להגיע לנקודת החוזק של הרצון. ועל ידי זה שהאדם ממקד את כל המחשבה שלו בדבר שאותו הוא רוצה, כאשר האדם כל דבר שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? מה באמת אני רוצה? אני באמת רוצה את זה או שאני בכלל רוצה משהו אחר? מה באמת אני רוצה? על ידי שאדם עושה את זה, אז בעצם כל המחשבה של האדם ממוקדת במה שהוא באמת רוצה. וכאשר האדם ממוקד במה שהוא באמת רוצה, אז במילה אין דבר עומד בפני הרצון, ואז הוא מקבל את מה שהוא רוצה, עד כדי כך שהוא מרגיש אותה ממש כאילו זה המציאות על ידי זה. הדבר הזה ממלא את הרצון של האדם, עד שאדם משיג אותו באמת, ואני אסביר יותר מזה, כי מי שישאל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, בסופו של דבר הוא יגיע לרצון אמיתי. והרצון האמיתי הוא רצון ללא סיבה, הוא רצון שהוא לא מוגדר בכלל. וכאשר הרצון שלך לא מוגדר, ממילא הרצון שלך מלא בשלמות. הנושא פשוט, מצד האמת, אף אחד לא רוצה שום דבר באמת. כי אם האדם באמת היה רוצה דבר מסוים, באותו רגע היה לו אותו. אף אחד לא באמת רוצה משהו. אתה תמיד רוצה את זה בגלל סיבה אחרת, וזה בגלל סיבה אחרת. אנשים כמו משוגעים חיים חיים שלמים, ואף אחד לא מבין למה הוא רוצה, מה הסיבה שהוא רוצה. הוא אומר, כי ככה חיים, כי זה הטבע האנושי, אבל למה זה ככה? מה הסיבה שבגללה אתה רוצה את הרצון? מה הסיבה? ומה שאני בעצם מחדש, זה שאף אחד לא באמת רוצה את הרצונות שלו. כי מי שיסתכל פנימה לתוכו וישאל עצמו, מה האמת? למה אני באמת רוצה את זה? בסופו של דבר הוא יגיע לנקודת ההשתברות. לנקודה שבה באמת זה לא משנה אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, זה בכלל לא משנה. וכאשר האדם מסתכל לתוכו ושאל את עצמו, למה אני באמת רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה? בסופו של דבר הוא חווה את ההרדות של המציאות, ואז הוא מגיע לרצון אמיתי. רצון אמיתי שזה נקרא רצון אינסופי, רצון לא מוגדר, ואז במילה הרצון של האדם מתמלא בשלמות. ונסכם, אין דבר עומד בפני הרצון, אבל בפני שזה רצון אמיתי. אם אתה רוצה משהו, אבל אתה רוצה עוד דברים, אז אתה לא באמת רוצה אותו. אם אתה רוצה משהו הכי הרבה בחיים, אתה לא באמת רוצה אותו. אם אתה רוצה רק דבר מסוים, כי ככה אתה רוצה אותו, אם אין סיבה למה אתה רוצה אותו, אז אתה תקבל אותו. שימו לב, אם יש סיבה למה אתה רוצה את הרצון, אז אתה לא באמת רוצה אותו, אתה לא תקבל אותו. ועל ידי שאדם מחפש את שורש הרצון,
ומגיע לרצון האמיתי ומקבל אותו בשלמות. תודה.